יאללה, תעשי מה שאני ביקש, ואני שכחת איזון. אני לא יודעת. תלטפי את התחתונים ותגידי לי מה את מרגישה. לא יודעת, מוזר, אני... זה של גדולים, אני בת 12, אני אף פעם לא עשיתי ככה. הבוקר עברה היחידה המרכזית במחוז מרכז השלב הגלוי של מבצע 218. המבצע עסק בהפעלת סוכנת חשאית ברשת לאיתור חשודים בעבירות מין נגד ילדים. במסגרת ההפעלה התחסתה שוטרת בימ"ר במשך חודשים לילדה בת 12 וגלשה באתרי שיחות. שם נחשפה לעשרות פניות של בגירים שכללו בקשות לביצוע פעולות מיניות, שליחת חומר פורנוגרפי בוטה ובקשות לפגוש אותה. כל זאת שהם יודעים שמולם ילדה בת 12. הבוקר ישלפו ממטותיהם עשרות חשודים, חלקם אנשים המנהלים אורח חיים נורמטיבי לכאורה, שלא לקחו בחשבון שמשטרת ישראל נמצאת בכל מקום, גם במקומות שהם חשבו אותם לבטוחים עבורם. היחידה המרכזית של מחוז מרכז במבצע 218 יצאה להגן על חסרי הגנה, על הילדים של כולנו. במסגרת מבצע ערכי מהמעלה הראשונה, יצאנו לצוד חשודים ברחבי הרשת, את אלה שמאיימים לנו על היקר מכל. בוקר טוב. משטרה, תפתח בבקשה. מערכי המודיעין של הימ"ר, שבשגרה מוכוונים לעבוד מול ארגוני פשיעה ופרשיות רצח, יצרו דמות דמיונית של ילדה בת 12, עם שם, עם פנים, עם סיפור חיים. ושלחו אותה למרחבי הרשת לחשוף את אלה השולחים יד לפגיעים ביותר. בבוקר, לאחר גל המעצרים, ניתן לחשוף את פעילות סוכנת 218, חוקרת ביחידה המרכזית, שבתהליך מקצועי הפכה לדמות של ילדה בת 12 ברשת, סוכנת שיצאה לצוד עברייני מין פוטנציאליים. ידע כל עבריין מין פוטנציאלי שנכנס לרשת ולאתרי השיחות בשביל לחפש קשר מיני עם ילדים שמשטרת ישראל מחכה לו שם. הילדים שלנו חיים מול מסכים ומגפת הקורונה הגדילה את שעות החשיפה לרשת. יש עליך צו מעצר מבית משפט, בסדר, עם הפרטים שלך, וחשד למעשה מגונה בקטין והטרדה מינית. זה שם. אם אין לך, סנגור הציבורי זה גם בסדר. בסדר? אבל עד מתי זה צריך להיות עורכי? למען ידע כל הורה, הרשתות החברתיות באתרי השיחות הם הרחובות והערים של 2020. וברחובות הווירטואליים האלה יש גם מי שעורב לטרף, הורים גלו ערנות. היחידה המרכזית במשך תקופה ממושכת ישבה על אתרי השיחות וסימנה את עברייני המין, חשודים שחלקם אנשים מהיישוב שחשבו שהרשת מספקת להם מסתור. מדובר בתיק ערכי מהמעלה הראשונה, תיק אסטרטגי שתכליתו הראשונה היא העברת מסר, שאף עבריין מין לא יהיה בטוח במרחב הרשתי.